Humberto tocó mi po. ¿Ustedes le daban o no? Ese clima sano. Ese mate, mate. Y usted la dos talón pa otro. Ando, la dos, ejecuta de fuego. אם היה לי חבר כמו גם כן דיוויד, הייתי, לא הייתי דואג. ראית איך הססוקי עלה? פדיח אותה. חזק. אתה מוריד אוויר רק. יאללה, בוא ניסע. Thanks. On the wrong trail! No, the aftershock, no? The aftershock. Thank you.
Passenger, but I need to tell you it's more than you need to have.